אז אנחנו פה, ברוך השם, בכותל המערבי. בשנה הזאת, לפני 1950 שנה, נהרס בית המקדש השני, שעמד 420 שנה. בית המקדש הראשון עמד 410 שנים. ידוע הפסוק המפורסם בעניין שבעים שנה, ובין שני בתי המקדש, הראשון והשני, הייתה גלות בבל 70 שנה, שירדו בבבל נבוכדנצר, הרס את בית המקדש הראשון, כמו שידוע, מקדש שלמה, ובית המקדש השני נחרב על ידי טיטוס הרומאי. ויש פה נס גדול, מי שמגיע לכותל שישים לב טוב טוב טוב. בדרך כלל, בכותל יש את האזוב, וידוע שאלפי ציפורים באים לכותל כל הזמן, עפים מעל הכותל, במיוחד שנון.